אני זוכר את היום שבו הגעתי לבורסה. ההתרגשות הגדולה מכניסה למקום שאליו באתי מאהבה גדולה. מקום שורשי עם היסטוריה מפוארת. יעד שבני דור ההמשך שמחו להגיע אליו. מקום שבו נבנו מפעלי חיים מרשימים. שלכם, של המשפחות שלכם, של כולנו. במצבה הנוכחי של בורסת היהלומים, אסור לאף אחד מאיתנו לעמוד מנגד. זאת הסיבה שהחלטתי להתמודד לנשיאות הבורסה. אני מגיע לבחירות הללו עם תוכנית מדויקת שנוגעת בכל הנקודות החשובות לכל החברים בבורסה. תוכנית שמייצרת ההזדמנויות ומוציאה אותן לפועל על הצד הטוב ביותר. אפשר לייצר אפשרויות פרנסה חדשות, לפתוח את הבורסה לשווקים בינלאומיים ומניבים, לסייע יותר לחברים בצד הכלכלי בימי הקורונה, להעלות את הבורסה ליהלומים למסלול הצלחה, הכל כאן ועכשיו, לא בעוד שנים, ולעשות הכל בשקיפות. כדי שזה יקרה, אני צריך אתכם איתי. יחד נוכל להחזיר את הבורסה לימי היפים, לייצר אופק כלכלי להלומנים, להוביל לחיבורים מפתיעים, לפתוח אזורי סחר חדשים, לבנות מנועי צמיחה כלכליים חדשים בישראל ובעולם, ולהצעיד את הבורסה אל העולם העסקי החדש, הטכנולוגי והדיגיטלי, לטובת הצלחת כל החברים ושמירה על מקור פרנסתם. הצביעו שי שניצר לנשיאות, יחד ניצור מחר חדש לבורסה ליהלומים.